שלום, אתם באמיגו קפה פתח תקווה, אנחנו בשלב ההדרכות. היום אנחנו נלמד איך עושים ריכוך למכונת קפה, למרכך של מכונת קפה, מקצועי. לפני שאנחנו מתחילים את הריכוך, אנחנו חייבים ללמוד שיש להכין כמה דברים מראש. קודם כל אנחנו חייבים להכין מלח, מן הסתם מלח בישול, פשוט, קילו. מתאים למקרה שלנו. אנחנו צריכים להכין בקבוק ריק של ליטר לפחות, ליטר וחצי, ומדבקה שתשתמש אותנו בסוף, מדבקת ריכוך. ואנחנו כמובן מכינים את המרכך, שאנחנו נראה בדיוק איך אנחנו מפעילים אותו ומרככים את המים שבו. לפני שמתחילים את הכל, חובה, זה דבר ראשון, לכבות את מכונת האספרסו. אסור לנו בשום פנים ואופן לעשות את הריכוך כשמכונת האספרסו דלוקה. הדבר השני שאנחנו נעשה, אנחנו נסגור את המים של הברז הראשי. עכשיו אני סוגר את המים של הברז הראשי. חייבים לעשות את זה כדי שנוכל לעשות את הריכוך. אחרי שסגרתי את זה, אני צריך להעביר את המרכך למצב של ניטרול. יש לנו במרכך שני ברז שהוא זז ימינה ושמאלה, אני מעביר אותו לאמצע, שאז הוא לא מעביר מים לא לכאן ולא לכאן. ובכן, אני, כדי לעשות את זה אני משתמש פה בבקבוק רק בשביל, כדי שמים, ברגע שאתה עושה את זה, מים זורמים קצת החוצה, השפריצים, יש איזה שפריץ קטן, מנעתי את השפריץ הזה שלא ינזל החוצה, ועכשיו סגרתי את זה. עכשיו את הברז התחתון, בדיוק באותה שיטה, פה רק אין בעיה, לא צריך בקבוק, עשיתי את זה. עכשיו מים לא נכנסים למרכך, ומים לא יוצאים מהמרכך. השלב הבא שאני צריך לעשות זה לרוקן קצת, אני צריך לרוקן קצת מהמרכך. כדי לרוקן חלק מהמרכך, אני לא אשתמש באותו בקבוק, ואני עכשיו מעביר את זה לצד השני. עכשיו מים אמורים היו לצאת, אבל הם לא יכולים לצאת כי אין כניסת אוויר. לכן מה שאני עושה, אני עכשיו פותח פה למעלה קצת, ברגע שאני אפתח קצת למעלה, מים יתחילו לצאת, כפי שאתם יכולים לראות, מים עכשיו זורמים החוצה, לתוך הבקבוק. עד ליטר וחצי מהמים יצאו, התפנה מקום ואני אוכל להכניס את המלח בישול. אני עכשיו פחות או יותר סוגר, אתן את זה עוד קצת. סגרתי. אני שופך את המים. עכשיו אני פותח את החלק העליון. מוציא את הפקק. משחרר את הפקק ויכול להכניס עכשיו את המלח. לוקח את המלח בישול, שופך אותו בעדינות פנימה. ברגע ששפכתי אותו פנימה, אני יכול לקחת איזשהו כלי, זה יכול להיות סכין, וקצת לתת לזה ערבוב, כדי שהמלח ישקע לתוך השרף עד למטה. עכשיו אני סוגר חזרה את המכסה. עכשיו המרכך מוכן לעשות את הריכוך. כדי לעשות את הריכוך אני צריך שני דברים. אחד, לקחת את הצינורית. אני צריך לקחת את הצינורית הזו, כפי שאתם יכולים לראות. אני יכול לקחת את הצינורית הזו. אני חייב להכניס אותה לכיור.
נכניס אותה לכיור. אתם לא יכולים לראות, הצינורית הזו שהיא היציאה של המים. אני חייב לפתוח את הברז הראשי, אני עכשיו אפתח את הברז הראשי. אני כמובן אעביר את הפקקים קודם למצב חזרה, אבל לכיוון השני, במקרה הזה. שימו לב, את הפקק הזה העברתי לכיוון השני. אני אפתח את הברז. מים עכשיו חודרים לתוך זה ויוצאים דרך הברז הזה. אפשר לראות שמים מטפטפים מאוד מאוד לאט, זרם חלש לתוך הכיור. ככה אני מניח את זה במשך שעתיים. חלפו כשעתיים וחצי. אחרי שעתיים המים עדיין הם מלוכים, אני לוקח, תואם את המים, המים בסדר, משמע, עכשיו אנחנו צריכים ללכת ולהפוך את הברז. עכשיו פה כל מה שנשאר לעשות זה לסובב את הברז לצד השני, וכמו שאומרים, שלום על ישראל, אפשר להדליק את המכונת אספרסו. בסוף התהליך אני מקפיד לקחת ולהכניס מדבקה חדשה של ריכוך, כדי שלא נשכח.